שמי עתליה בן אבא, אני סרבנית מצפון מטעמי התנגדות לכיבוש. על סירובי להתגייס ריציתי 4 חודשים בכלא צבאי. שנה שעברה הדליקו משואה תמר זאבי ותמר אלון, שותפותיי למאבק. באותו הזמן אני הייתי בכלא 4. כעת יושבים בכלא מתן הלמן, הכלוא מעל 110 ימים, והילד ברכנפלד, הכלואה מעל 70 ימים. לאורך תקופה ארוכה, ועכשיו במיוחד, מתבצעים פשעים איומים. הרג מפגינים בגבול עזה, גזילת אדמות פלסטיניות, הריסת בתים, מעצרים מנהליים ואלימות עיוורת. אכזריות שאסור להתעלם ממנה. על כן אני מדליקה משואה זו, כדי להזכיר שאסור לנו להיתקע בעמדה המיואשת. אנחנו חייבות להאמין שלבני ובנות אדם יש כוח ליצור שינוי. בעזרת סולידריות ושותפות המבוססות על אנושיות והבנה, נוכל להמשיך בדרך של שלום. אנו מעטים, חבריי וחברותיי הסרבניות, אך יש לנו אומץ ועמדה ברורה וחזקה שקוראת לסיום הכיבוש הישראלי על הפלסטינים. זוהי קריאה לא מתפשרת שאנו צועקות יחד. ביום שבת הקרוב, בשעה 14:00, תהיה הפגנת תמיכה על ההר מול כלא 6. אני מזמינה אתכן לבוא ולהזכיר לאיילת ומתן שהם לא לבד. שיש אנשים ונשים ואנשים רבות שמאמינות שצריך להמשיך להיאבק. תודה רבה. ערב טוב. אני אהיה מעט ממלכתי. בכיכר פריז אני מתלהם, כאן אני אהיה ממלכתי. סמי ואני פתחנו את הנקודה הראשונה נגד השחיתות השלטונית אחרי פתח תקווה, כי האמת, ואל תגלו לאף אחד, נמאס לנו לנסוע לפתח תקווה. אז אני אדבר וסמי ידידי ידליק את המשואה. וזו גם הזדמנות, הזדמנות גם להגיד תודה להורים שלי, שהביאוני עד הלום, אני 40 שנה פעיל חברתי, אבל אני אתרכז היום בנושא של השחיתות השלטונית. ברגע זה גם אשתי מדליקה משואה בשכונת גילו כמתנדבת פעילה. אני עזי נגר, בנם של חכם שאול נגר ועמליה דואק, זכרם לברכה, יליד מצרים, פעיל חברתי מזה 40 שנה. מתכבד להדליק משואה זו לכבוד מאות חברינו הפעילים הנלחמים נגד השחיתות השלטונית אשר פשטה ברוב מסדרונות הממשלה ומונהגת על ידי מנהיגי מפלגות מושחתים אשר חלקם נושאים בגאון הרשעות פליליות ואף ישיבה בכלא ונגד אחרים מוגשים המלצות משטרה עם אישומים כבדים. השחיתות איננה רק שחיתות פלילית ועבריינית, השחיתות היא גם אידיאולוגית, מוסרית וערכית. הכיבוש הינו משחית ומושחת, ועל זה ניבא כבר לפני שנים פרופסור ישעיהו ליבוביץ' ז"ל, שלי ולדעתי גם מנוחין יצא ללמוד אצלו. סמי אלקלעי ואני יזמנו לפני חודשים רבים את ההפגנות בכיכר פריז בירושלים על מנת ליצור חברה טובה יותר, צודקת, שוויונית יותר, המושתתת על ערכי יסוד של חוק, משפט ודמוקרטיה. בעבר מנהיגי המדינה העמידו לנגד עיניהם את טובת המדינה ואזרחיה ולא טובתם האישית. טובתם המשפחתית, האינטרסים קטנונים ופרוזאים כפי שאנו עדים להם. בראש המדינה עומד מומחה לשיסוי והפרדה תוך ליבוי שנאה בין בני אדם ובני לאומים שונים. על מנת לסכל כל זיק של תקווה לחיים בדו-קיום ובכבוד הדדי בינינו. וכל זאת תוך פגיעה במוסדות הבסיסיים של מדינת ישראל. אנחנו כולנו כאן ביחד נמשיך לפעול לחברה טובה יותר, מכילה ומכבדת, מוסרית וערכית לטובת כל אזרחיה. שנוכל לומר במשותף כולנו, יהודים וערבים, לתפארת מדינת ישראל. סמי ידליק את המשואה, תודה. עבורי לעמוד כאן זה מין סגירת מעגל. ב-2006 לראשונה יזמתי, הפקתי וארגנתי את ערב יום הזיכרון האלטרנטיבי שאתמול היה האירוע שלו.
מי שמארגן את זה זה לוחמים לשלום. לאחרונה אני שמח שגם פורום משפחות שכולות הצטרפו בשנתיים שלוש האחרונות. בעבר הייתי חלק מהפורום, אבל עדיין אני שמח שהם עושים את הערב הזו. לי, כמו שאמרתי או לא אמרתי, קוראים בומה ענבר, וממש לא קל לי לעמוד כאן לפניכם בצאת יום הזיכרון ובכניסת יום העצמאות. אין שמחה בליבי. אלה ימים קשים מאוד עבורי, ואני תקוע ימים ולילות עם הזיכרון, הכאב, האובדן והגעגועים לבני יותם, כשנהרג בלבנון כלוחם גולני ב-15/10/95, 3 ימים לפני יום הולדתי. בזמן שירותו במוצב ריחן, שם הלך כאשר על גופתו חולצה של יש גבול, והדבר מתועד. החולצה היום נמצאת אצל אחותו, תליה, שעוסקת בטלוויזיה. כנראה רבים מכם מכירים אותי או שמעו על הפעילות שלי בנושא ההומניטרי. אני פועל כמתנדב פרטי, אני לא שייך לשום ארגון, לאף ארגון. אני בקשרים עם כולם, אבל אני פועל 24/7/365 יום בנושא ההומניטרי, במיוחד בנושא של עזה, בכל מיני נושאים. בעבר הייתי הרבה בשטחים הכבושים, בעניין של מים, זיתים ועוד ועוד הרבה דברים. יש כפרים שהיו רוצים שאני אפילו יהיה חבר מועצה שם. אז אני לא אדבר על הנושא הזה, אבל אני במחשבתי פשוט לא קשור לכל העניין הזה של יום עצמאות. הייתי חוגג בזמנו באחד המנזרים באבו גוש, בזמנו הייתי מנותק לגמרי מכל עם ישראל. אבל אני במחשבותיי עדיין ביום הזיכרון, אני לא חוגג את יום העצמאות. זה לא רק יום אחד, זה שנים של זיכרון וכאב המלווים אותי, ולכן ברשותכם אקריא לכם את מכתבי ליותם, בני שלי. אבל לפני כן אני אצטט ממש משפט ממה שדוד גרוסמן אמר אתמול, שלמשפט הזה אני הרגשתי מאוד מחובר. קשה לי להפריד את הזיכרון מן הכאב, מכאיב לזכור, מפחיד יותר לשכוח. השכחה היא דבר נוראי, וכמה קל במצב הזה להתמסר לשנאה, לזעם ולרצות לנקום, ואני ממש לא שמה. עכשיו אני אקריא לכם את המכתב שכתבתי והתפרסם בידיעות אחרונות לאחרונה, עם קצת שינויים, עריכה. יותם בני היקר, 23 שנים חלפו מאז נקטפת, והגעגוע רק מתעצם לחיבוק האוהב שלך, לחספוס והסדקים בידיים ולזיפי הזקן, לריח המדהים, לדרך שבה שפטפת בסבון את כתמי השמן מהנשק. אני מתגעגע לטיולים ולשיחות המשותפות שלנו, לנשיקות, לצ'פחות, לאמירה, אמא, אבא, אני כבר ילד גדול, לדאגה ולאהבה הגדולה שלך לאמא שולה, לאחותך תליה ולאחיך איתמר, שהיו פעם האחים הקטנים שלך, אבל לא עוד. לישיבה איתך בכניסה למתקן אדם עם השוארמה והבירה שהבאתי לך מסעיד באור יהודה, לארוחות השחיתות ולטיולים בחול שעשינו כמשפחה שלמה. לקשר המדהים ולאהבה הרבה שלך לסבא יוסף, ובמיוחד לסבתא אלה, שעזרה לך, לנו כה רבות בגידולך כנכד ראשון. ולאחר האסון לא הייתה מסוגלת להשלים עם אותך. אני מתגעגע לאותה חבורת חברים נהדרת שהצלחת לרכז סביבך בחדרך שהפך לחמל, או בחצר ביתנו למשחק כדורסל. לשכן ולחבר הילדות שלך, איתי שחל, שלא היה מסוגל להשלים עם אותך, עליכם נאמר, בחייהם ובמותם לא נפרדו. הם קבורים היום אחד על יד השני. אני מתגעגע לניסיונות שלך להרגיע אותנו, יהיה בסדר, יהיה בסדר. תמיד הוספת לו צ'יפ צ'יפ צ'יפ, ולחייך הסמוקות כששאלנו אותך על אהבתך הראשונה לנטלי. פגשתי אותה היום על יד הקבר, אמא לשלושה ילדים, יפהפייה.
גם השנה, כמו בכל סוג שנה בסוכות, נפגשתי בפיקניק ביער נחל אלכסנדר עם חבריך מצוות קרמי, ככה הם היו נקראים בגולני. חלקם כבר גידלו קרס קטנה, לרובה משפחות עם ילדים חמודים ששמעו מאבים על יותם הגיבור. כולם היו מרותקים לאלבומים שהוכנו עליך. שחזרנו ביחד את האירוע המיותר והבלתי נסלח ב-15/10/95. בו אתה, יחד עם עוד שישה חיילי גולני, נהרגתם בלבנון בפעילות מבצעית. ערב שמחת תורה, שבעקבותיה בוטלו כל ריקודי ההקפות במדינת ישראל. לצערי הרב, גם במלחמה האחרונה, בצוק איתן, שוב, באותה חטיבה, היה אירוע דומה, מיותר, ושוב בלתי נסלח. בו נהרגו, לצערי הרב, שבעה לוחמים, שהיו ברכב לא מתאים, במקום הלא מתאים, ובזמן הלא מתאים. ואני שואל את עצמי, עד מתי יימשך, וילדיהם ששני הצדדים יהרגו באין שלום? את הריח, התנועה, צליל הקול, לא שוכחים. הם תמצית הגעגועים, תמצית הכאב. אכן, אינך איתנו היום בגופך, בחיבוקך, בקולך, אבל לנצח תישאר בליבנו ואהבתנו. וכאן בנימה אישית, כאן מסתיים מכתבי ליותם, בנימה אישית שקצת קשורה אולי לזמננו. חבל לי שקדושת האבנים והאדמה שלא שייכים לנו גוברת על קדושת החיים. זה בלתי נסלח. אני אישית, כמו הרוב בשני העמים, מעדיף את דרך השלום על דרך המלחמה. אני מלא תקווה ועשייה, ובזה אני מתרכז, לא במעגלי דיבורים, בעשייה, למען קידום השלום, הפיוס, מניעת שכול נוסף באזורנו וסיום הכיבוש. אבל אני בדרכי תמיד אמשיך. אני דוגל במשפט, ממשלות חותמות הסכמים, בסוגריים לו יהי, אינשאללה, מי שמאמין, אנשים עושים שלום, וזה רק אנחנו יכולים לעשות. עשייה משותפת. ונמצאים כמה נציגי ארגונים שלא במיינסטרים, קוטאיוש וזה, עשייה משותפת, ואני מברך אותם על כך. אני מתכבד להדליק משואה לזכרו של בני יותם ענבר ולזכר חללי שני העמים שנהרגו באין שלום באזורנו, ומתוך רצון לחזק את כל המתנדבים פעילי השלום, ובמיוחד את המתנדבות היקרות מחסום רוץ ומתנדבי תאיוש וכל שאר ארגוני השלום. תודה. אני התחלתי אברהם מיכאל, פליט מאריתריה. ברחתי מאריתריה ב-2011, אחרי שהייתי בצבא 15 שנים. אני כמו הרבה אריתריים שברחו ממדינה שלי, גם אני ברחתי. לא קיפשתי חיים טובים יותר, קיפשתי חיים. ברחתי, לא היה לי ברירה. אני אוהב, מתגעגע למדינה שלי, לאמא שלי, לילדים שלי, שאותם לא ראיתי 80 שנה. אני קצת, אני מקווה שתבינו את העברית שלי. תודה. אני ברחתי ממדינה שלי, נשלטת עדיין מדיקטטור, אכזריות, אף אחד, עם שלי, לעבדים. אכזרי הפך לעם שלי לעבדים. לאנשים מפחדים לדבר בחופשיות, מפחדים בקהילה, בכלל לחשוב. יש ישראלים שאומרים לי שלא נשארת ללחם על המדינה שלך. אני חושב, לא יודעים כמה נלחמנו על המדינה שלנו, אבל דיקטטור שלנו איסיאס אפורקי מקפל עזרה מכמה מדינות בעולם, כולל ממדינת ישראל. אני כאן פליט,
ברחתי, לא קיפשתי מדינה אחרת, ברחתי. פליטים בישראל לא כאן קיפשו מדינה אחרת. יש לנו את המדינה שלנו. אנחנו רוצים לחזור עליה. אנחנו לא פיתרנו עליה תקווה לחזור לאריתריה. אני מאמין שיום אחד לחזור הביתה. אני מקווה שאז נצליח מדינה דמוקרטיה עם זכויות אדם לכולם. אני לא בחרתי להיות פליט. אף אחד לא בוחר גם להיות פליט. פליט הרבה פעמים הוא אדם ללא זכויות. זה בישראל אדם לא לחיות שבישראל. לצערי אין לנו זכויות. קשר ממשלה שלכם רוצה לשלוח אותנו לכלא למדבר. בקשר במדינה רוצה לגרש אותנו, החליטה למדינה אחרת, מדינה לא שלנו. אנחנו מודיעים למדינת ישראל שנותנת לנו לחיות כאן, אבל חייבת לנו זכויות בסיסיות, כאילו זכויות בסיסית. אני רק צהל אדם. אני יודע שיש לי מאות ישראלים שמבקשים לעזור לקהילה הפליטים. גם אנחנו פליטים עושים הרבה מאוד מאמצים לעזור לקהילה שלנו. אני מאמין שאחד יום נוכל לשנות את המצב בישראל. נוכל לסייע למדינות ישראל להעניק לפליטים מעמד ראוי. אני גם מאמין שהקהילה שלנו תחזור יום אחד מדינה אריתריאה. נמשיך לבנות את החיים, נעצור כאן בינינו בין ישראל, אלים אריתריאים בסודנים. אני מאמין שישראל תדע לפעול לפליטים נמצאים בה, כבר מכירה אותנו. היא עדיין אנחנו כאן רק עד שנחזור הביתה. תודה רבה, חג שמח. אני נטע ליאלי, מתכבדת להדליק משואה זו לכבוד הפעילות והפעילים, ללא הבדל דת, גזע ומין, שלא מתייאשים וממשיכים במאבק המשותף בעד זכויות אדם ונגד הדיכוי והעוולות המתמשכות בבלעין ובשטחים הכבושים, ולמען מדינה של צדק, שוויון ושלום. رحل علاء. كان علاء نعم الابن البار الخلوق المحب. היית אבא כל כך מעורב בחיים של כולנו, ואנחנו כל כך חסרים את המילים שלך, את המבט שלך, את החיבוק שלך. ואפשר מתוך הכאב לחשוב שאנחנו לא רוצים שיהיו עוד משפחות שקולות. יש פה אנשים שסובלים אצלנו, ויש אנשים שסובלים שם, ואנחנו כולנו סובלים מהסכסוך בינינו. חשוב לזכור שיש נופלים משני הצדדים, ושלהמשיך לחרחר מלחמה ולזכור רק את החיילים הגיבורים שלנו, זה לראות רק חלק מהתמונה. משפחה שקולה היא משפחה שקולה. החיבור האמיץ סביב השכול והסבל המשותף לשני הצדדים אינו מובן מאליו. אולם יש הטוענים שהוא מייצר מצג שווא של סימטריה בין ישראלים לפלסטינים, שאינה קיימת במציאות. בבקשה לכבד את הנופלים. סימטריה זה להתחיל לעשות תחרות. כן. אני לא עושה תחרות של מי השכול ומי לוחמים ומי קורבנות ומי... לא מה נראה לי שייך לה... באיזשהו שלב צריך לצאת מזה. אין סימטריה. כי באמת אנחנו הצד החזק יותר. זו החלטה מאוד מובנת לא להגיע ולשתף פעולה, גם של יהודים וגם של ערבים. ויש גם הרבה יהודים שאומרים אני לא בא לטקס כי זה יוצר סימטריה בין חיילים שמתים כגיבורים שמגינים על מלודתם לבין מחבלים ערבים שבאים להורגנו. יש קולות מכל הכיוונים. אנחנו מציינים כאן משהו בתוך מציאות שיש יחסי כוח, ואנחנו כאן בטקס משותף, אבל עדיין יש צד חזק וחייל הוא לא באותו מקום שנמצא.
נמצא פלסטיני שחי תחת דיכוי. חיה בנבלס טבען אקיד משתהלה בלמרה, מואג'הת מעל אחתלל על המחסים, אין המחסים כתיר מתלאסקה מעל מדינה. מקנת השי, יעני סעובה מסלן, אינו אינק תיג'י להון ותכוני באישי מושטרק מה, יעני ג'ונוד, אלי הנה ג'וזו מן אלחתלל, יעני. מנחי אג'תמעי אקיד מש, יעני מש סהל יקון מקבול מג'תמעיה, בס אני בנסבע אידי ליום, למה בתטלע על הד الناس وهذه الجمهرة يعني بحس انه انا مبسوطة انه هذول الناس جايين عشان بيطالبوا في شيء اسمه السلام. متى ينتهي الاحتلال ويتحرر الاسرى ويعم السلام؟ באמת לאור המציאות שקיימת, עצם ההכרה בסבל אחד של השני, זה משהו שהפך לכל כך חריג וכל כך לא רגיל, שבעיניי גם חשוב לציין את זה. מכורה שלי, ארץ נוי אביונה, למלכה אין בית, למלך אין כתר, בשבעה ימים אביב בשנה, וסגרי רוגשמים כל היתר. אך שבעה ימים הורדים פורחים, ושבעה ימים הדללים זורחים, ושבעה ימים חלונות פתוחים, וכל קבצנייך עומדים ברחוב ונושאים חברונם אל האור הטוב, וכל קבצנייך שמחים. Okay.